מה קורה חברים? כאן פוקסמן. היום אני אשחק סליזריו. כן, סליזריו. I am a superman. אמרתי את זה יותר כמו מרי פופינס. אאוץ'. Wrecked is wrecked is wrecked. Am I wrecked? No! Not way bitch. מה קורה חבר? הכל בסדר? אני רוצה לעשות לך רקט, אתה מסכים לי? Remy, sit. Speak. Fuck! Good boy. קדימה לשחק חברים. אחרי הכלב המדבר הזה, אני לא רוצה לשבת יותר בחיים. Let me sit. טוב. Let me sit. Speak. Fuck. זה היה כל כך טוב. יופי. אז עכשיו בוא נעשה רקט לגדול הזה. ברבור! לא ראית את זה בה, נכון ברבור? הופה, איך גדלתי. Oh my fucking goodness. יש פה אחד ענקי כתום. בולבול יו. שם חדש. מה היום קוראים לזה? The בולבול יו. Man. What are you talking about, man? Lottie! No! Fuck that. Fuck all. No, fuck them. No, fuck you. Fuck me! לא נצחק בשרת הזה. What are you talking about, תולעת? תולעת חציצים? מה את עושה כאן, תולעת חציצים? ידעתי שאת בוט. וויו. Oh my fucking goodness. בננת חופים. הופה. What the fuck? אוקיי, חזרתי. הכל בסדר. טוב. מהיום רוכב עליי גמל. Holy shit. בוא נעשה איזה קטע שאני עושה רקט ושומעים את drop the bash. טוב, יאללה, בוא נעשה רקט כדי שבעריכה אני אוכל לשים... לא! אולי אני אעשה כאילו אני הייתי על ארצות הברית. לא, זה יהיה שקר מוחלט. שינקו פרש, שקר. שינקו פרש, שקר. שינקו פרש, שקרי. שינקו פרש שיקור. אל תנהג שיקור. חושבים חיים. טוב. אוקיי, הנה הרקט הבא שלי. חבר מוכן... למה תמיד עושים לי את זה? Fuck you. Fuck them. Fuck all, bitch. תסתכלו מה אני יכול לעשות כאן. בלק. איזה יופי. מה אומרים על זה, חברים? אני קורא לזה טקסטורה, למרות שכולם אומרים שזה האקים. אבל זה לא האקים. אני לא באמת יכול לעשות רקט למישהו מכוח המחשבה. טוב, אלוקים, תעשה שאני אעשה רקט למישהו. לא לי! אני לא! הנה, שור נקבח אותו! מצטער, נונסטופ. כל השמויות... קולה. איך בא לי קולה? באמת בא לי קולה. כל הזכויות שמורות לנונסטופ גיימינג. Oh my fucking goodness. תראה את המכוער הזה, איך הוא מסתובב כאן. תסתכל איך אני בא לו מכאן. תסתכלו. איך אני מת עכשיו רק בגלל המהלך המטופש הזה. מאיפה אתה
הגעת? שכחתי להגיד לכם שבזמן הקרוב, סתם, זה לא בזמן הקרוב, זה עוד חודש וחצי, חודשיים כזה, שזה הרבה זמן. אני אעשה לכם אנבוקסינג לעכבר של רייזר, בינתיים אני חוסך, ואני יודע שבזמן ההוא יהיה לי. אז, וגם רציתי להגיד לכם שמי שמעוניין יכול לבוא גם עוד חודש, חודשיים, אני אפתח את זה, בינתיים אני מסדר את כל העניין הזה. אני מוכר עכברי גיימינג למי שרוצה. עכבר של 5500 DPI, עכבר מדהים, הוא גם יפה, הוא עושה אורות, לדים, 120 שקל. עכבר יפה, שהוא לדעתי 2800 DPI, עולה 80-70, בלי אורות. אז מי שמעוניין לקנות יכול לבוא, אני אתן בתגובות של הסרטון את הכתובת המלאה, עוד חודש וחצי, חודשיים. כל מי שמעוניין לבוא, שיסתכל בתאריך של הסרטון הזה כדי לוודא שהוא בא עוד חודש וחצי, חודשיים. שלא יפיעו לי עוד שבוע מישהו מול הדלת כזה, אפשר עכבר גיימינג? כן, אז אל תעשו את זה בבקשה. וואו! הנה אני מת. איך ידעתי שזה יקרה לי? כי תמיד במצבים כאלו זה קורה לי. למה? למה? למה זה קורה לי? למה? אני רציתי להגיד לכם שאני אעשה אנבוקסינג לעכבר, לפד, ופד אני לא בטוח, לפד אבל רוב הסיכויים, ובטוח למחשב חדש, למסך גם לא בטוח, לרמקולים רוב הסיכויים שכן. כאילו ציוד חדש למחשב, אני אעשה לכם אנבוקסינג. למקלדת שלי אני אעשה לכם אנבוקסינג עוד חודש אני חושב. שבועיים, 3, משהו כזה, בסביבת הזמן הקרוב, בייבי. הנה אתה מכוער. אני אומר, מי גודנס. אני נכנסתי פנימה מכוערים. וויו. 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 למה אני לא יכול לשחק 3 שניות בלי למות? טוב, משחק אחרון ואז נסיים. רציתי להגיד לכם שתשאירו בתגובות אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי, איזה עוד משחקים אתם רוצים שאני אעשה, כי עכשיו אני יכול לעשות Who's Your Daddy אני אעשה, זה בטוח. משחקי יריות אני רוצה לקנות. GTA לא יהיה בערוץ כי עזבו, חבל לכם לדעת. טוב, עוד משחק. זה היה קצר מדי. אז ככה. לא, פשוט יש לי אחים קטנים והם לא יכולים לראות משחקי יריות. אז אולי במחשב אני אוכל, יש לי סוני 3 גם. בסוני 3 אני לא אעלה משחקים ושטויות כאלה. למחשב אני נראה לי אקנה בסטים כמה משחקים. כמו בלק אופס, קול אוף דיוטי, שטויות כאלה. גם קול אוף דיוטי יש לי לווי ואני אוכל לעלות לכם. אני חושב. אבל זה יהיה כבר בטורבו גיימינג, כל ה-Who's Your Daddy, The Forest. וכל פאר קריי, בייבי, פאר קריי. איזה יופי של רקט. זה היה רקט הסיום, בואו נסכם את זה ככה. ועכשיו נעשה מה שכולם ציפו לו. אני נבחר מישהו קטן. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. תעשו סאב, דברים שמתחרזים עם סאב, לייק, דברים שמתחרזים עם לייק,
יאללה ביי.